שלום, בוקר טוב. היום מגיעה אליי לקוחה ששמנו לה 10 סיכות טיטניום. היא מגיעה אליי לבדיקה לפדיקיור. נצלם לכם וידאו, איזה שינויים, מה קורה, איך התהליך מתקדם. שיהיה לנו יום נפלא. שלום, בוקר טוב. צילמתי לכם וידאו, יש התקדמות עם סיכות טיטניום. בציפורניים הקטנות הורדנו את הסיכות טיטניום כי הם הפריעו ללקוחה ללכת. החלטנו שנשים לה שבוע הבא סיכות טיטניום גמישות, שיהיה יותר נוח, אבל יש התקדמות, אני פשוט מאושרת. תראו את העבודה, שיהיה לנו המשך יום נעים.